אדם לומר כל העולם לא נברא אלא בשבילי כי צריך כל אדם לומר כל העולם לא נברא אלא בשבילי נמצא כשהעולם נברא בשבילי צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם ולמלות חסרון העולם ולהתפלל בעבורם כי צריך כל אדם לומר כל העולם לא נברא אלא בשבילי כי צריך כל אדם לומר אוי אוי כל העולם לא נברא אלא בשבילי כשהעולם נברא בשבילי צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם ולמלות חסרון העולם ולהתפלל בעבורם נמצא כשהעולם נברא בשבילי צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם ולמלות חסרון העולם ולהתפלל בעבורם לא נברא אלא בשבילי לא נברא אלא בשבילי כל העולם לא נברא אלא בשבילי